פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, אנחנו זוכים סוף סוף להיות כאן בבית המדרש של הרב עליו השלום, לתת השיעור מפה, מהיכל יעקב, אמנם בלי קהל, אבל השכינה פה שורה. כל כך הרבה זמן חיכינו לבוא למקום הזה. התרגלנו כנראה יותר מדי. עכשיו אנחנו באים לפה ומרגישים את השכינה ששורה במקום. אשרינו, מה טוב חלקנו שאנחנו זוכים לחזור לבתי הכנסת. אמנם עדיין לא רשמי, עוד מעט תהיה רשמי, אבל שיעורים כבר אפשר, הנה אנחנו פה. אנחנו נדבר היום על יום שחרור ירושלים. פלא גדול, שנת תשכ"ז, זכינו. וקצת ננסה להבין את המשמעות של שחרור ירושלים. כי להרבה מאיתנו שחרור ירושלים זה... היו כמה בתים שבשליטת הערבים, עכשיו הם בשליטת עם ישראל, זכות גדולה, אשרינו, מה טוב חלקנו, זה לא פשוט. זה נקרא, על פי ההלכה, הגדרת המושג חורבן ובניין של ירושלים, היא תלויה בשלטון, כך כותב הבית יוסף, לגבי הרועי הרי יהודה בחורבנם. מה נקרא חורבן? על מה אנחנו מתפללים? ותבנה ירושלים עיר הקודש. על מה אמר דוד המלך, בונה ירושלים השם, נדחי ישראל יכנס. אז אומר השולחן ערוך, כך כותב הבית יוסף, שלטון של יהודים נקרא בונה ירושלים. זאת אומרת, במלחמת ששת הימים, זכינו שהנבואה של דוד התקיימה, הנבואה של זכריה התקיימה, הנבואה של צפניה התקיימה, הנבואה של יחזקאל התקיימה, הנבואה של ישעיהו התקיימה על בניינה של ירושלים. וזה לא פשוט, כי היו שנים שהחלום של ירושלים היה נראה חסר סיכוי. היה כל כך נורא, המערה מרוטנבורג, אחד מגדולי חכמי אירופה מהראשונים, כתוב עליו שהוא היה נוהג בברכת בוני ירושלים להוריד את הראש. בוני ירושלים, בשבילנו, אנחנו מברכים ברכת בוני ירושלים, אנחנו קופצים בשמחה. כן, כי אנחנו ברוך השם נולדנו בירושלים, מתפללים בירושלים, הייתי הבוקר בכותל, השתבח שמו מלא, התרגלנו, אבל הם היו באירופה הקרה והמנוכרת, מי שחלם על ירושלים היו הצלבנים, הם חלמו על ירושלים ובדרך טבחו ומכרו והשמידו, וגם המערה מרוטנבורג עצמו נכלה כידוע. וככה גם אחריו היה עושה המהריל. בשבילהם ירושלים היה העיר השוממה, החרבה, הבזויה, מבלי בניה יושבת. עיר חרבה. הרמב"ן מתאר בתקופה דומה. הוא מתאר שכשהוא הגיע לירושלים, היו בה שני צבאים שקנו את הצביעה, והוא מתאר מציאות שירושלים הייתה מלאה חורבות, היית יכול לבחור חורבה להתיישב בה שלך. אנשים אומרים, על מה אתה מדבר? כאילו, כמה עולה חורבה היום בירושלים? אתה צריך משכנתה אם הבנק ייתן לך. אבל כן, אבל הרמב"ן אומר, ירושלים הייתה מלאה חורבות, שאם היית בונה אותם, הן שוות פחות ממה שהשקעת בהן. זה היה המצב, לכן כשהיו מזכירים בוני ירושלים, אז היו מצטערים, היו מרדים את הראש, גם המערה מרוטנבורג, גם המערה, הזכרנו את זה. והנה אנחנו ברוך השם זוכים, אבל לא זוכים לירושלים בבת אחת. הרי אנחנו כולנו זוכרים שגם בימי דוד המלך, ירושלים באה לנו בשלבים. התורה בכלל לא מזכירה את השם ירושלים. יש לה ביטוי אחר, המקום אשר יבחר השם, איפה? כמו שהשם אמר לאברהם, אל הארץ אשר אראך, על אחד הערים אשר אומר אליך. חכה, אני אגיד לך. יש הרבה סיבות למה הקדוש ברוך הוא לא גילה. אחת הסיבות, שהגויים לא התלבשו על המקום הזה כמו שהם עושים היום.
אבל כך או כך, גם אחרי שבאו לארץ ישראל, לקח להם הרבה מאוד שנים עד שהם כבשו את ירושלים. מי שזכה לכבוש את ירושלים היה דוד המלך. וגם שם התיאור של דוד המלך שהוא כובש את ירושלים הוא מאוד מעניין. התיאור הוא תיאור כפול. זאת אומרת, יש תיאור שמופיע בספר שמואל ויש תיאור שמופיע בספר דברי הימים. וזה מאוד מעניין לראות את זה. הרד"ק עומד על ההבדל. כשדוד המלך כובש את ירושלים בשמואל כתוב, בחברון מלך על יהודה 7 שנים ו6 חודשים, ובירושלים מלך 33 שנה על כל ישראל ויהודה. וילך המלך ואנשיו ירושלים אל היבוסי, יושב הארץ, ולכות דוד את מצודת ציוני, עיר דוד. כך כתוב בשמואל. אבל בדברי הימים מתואר התהליך שבו דוד מאחד את עם ישראל. עיר שחוברה לה יחדיו, אז נדבר על זה בהמשך. אני אקרא לכם את הלשון, תראו כמה שזה שונה. ויקבצו כל ישראל אל דוד חברונה למור, הנה עצמך ובשרך אנחנו. אנחנו איש אחד. אנחנו עצמך ובשרך. ממש, כמו שהתורה אומרת, ואהבת לרעך כמוך, הנה. עצמך ובשרך אנחנו. גם תמול, גם שלשום, גם בהיות שאול מלך, אתה מוציא והמביא את ישראל. ויאמר אדוני אלוהיך לך, אתה תראה את עמי, את ישראל, ואתה תהיה נגיד על עמי ישראל. זה הדיבור שמדברים אליו, לא שבט יהודה. שבט יהודה היה איתו תמיד. כשהוא היה בחברון, שבט יהודה היה איתו, שם זה נחלת יהודה. עכשיו באים אליו כל שאר השבטים, אלה שבתחילה נהו אחרי שאול, ובצדק, בחור וטוב, כן? משכמו ומעלה גבוה מכל העם, אבל עכשיו אומרים לו, אתה, ולא רק עכשיו אתה, תמיד אתה. אנחנו לא ידענו, לא יצא מן הכוח אל הפועל. ויבואו כל זקני ישראל אל המלך חברונה, ויכרות להם דוד ברית בחברון לפני אדוני, והמשכו דוד למלך על ישראל כדבר אדוני ביד שמואל. וילך דוד וכל ישראל ירושלים היא יבוס, ושם היבוסי יושב הארץ. ההבדל הוא שבשמואל כתוב וילך דוד וילך המלך ואנשיו, ובדברי הימים כתוב וילך דוד וכל ישראל. אומר הרד"ק, למה להדגיש שרק באחדות כובשים את ירושלים? רק באחדות כובשים את ירושלים. אנחנו בדורנו על בשרנו הרגשנו את זה. כאשר בשנת תש"ח היה מחלוקת בין האצ"ל ללח"י להגנה בכיבוש ירושלים, אז בכל מקום בארץ, בקלות, בצפת, ערבים, אתה עשית אפצ'י וכולם ברחו. לא בדיוק אפצ'י, אבל ברחו, עובדה, ברחו. בתל אביב ברחו, מחדרה ברחו, מגדרה ברחו, מחיפה ברחו. זה מה שהיה, כן? זה מה שהיה בזמן בתש"ח, אבל בירושלים. לצערנו אנחנו ברחנו, כי לא היינו מאוחדים. אבל כשהיינו מאוחדים בששת הימים, כשהתאחדנו, אז נכבשה ירושלים. כל אחד יודע איך זה נכבש, איך היא נכבשה. ממש כמו שאצל דוד המלך. כי כוח החיבור הוא זה שמצליח לכבוש את ירושלים. יש מדרש, גמרא, שהרב אבא עליו השלום היה תמיד מזכיר את הגמרא הזאת. להסביר מה זה חיבור, כן? זה נשמע כמו דיון קצת ציורי, כן? אבל עומק עצום, מי שמסתכל במערל, יש שם הסבר עצום. על הפסוק שנאמר על ירושלים, ושמתי כדחוד שמשותייך. וכל שעריך לאבני אקדח, אמר רב שמואל בר נחמני, פליגי בי תרי מלאכי ברקיע. יש מחלוקת בשמיים. שני מלאכים בשמיים חולקים, גבריאל ומיכאל. ואמרי לה, יש אומרים,
פליגי, באתרי המוראים במערבה. חולקים שני המוראים בארץ ישראל. ומה נינון? יהודה וחזקיה, הבנים של רבי חייא. אוקיי, איפה המחלוקת? מחלוקת בשמיים, מחלוקת בארץ. מה המחלוקת? אחד אמר שוהם. מה זה קדקוד? קדחוד, שוהם. אחד אמר ישפה. אלה שני אבנים שנמצאים כמובן בחושן. אמר הקדוש ברוך הוא, טוב, מה אני אעשה? מחלוקת בין האמוראים בארץ ישראל. מחלוקת בין גבריאל ומיכאל. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אעשה שלום ביניכם. כדין וכדין. יהיה גם שואם וגם יושבי. לעשות שלום בין המלאכים, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, לאהב וכדין וכדין, והיינו דכתיב ושערייך לאבני אקדח. אז מסביר המהר"ל, גבריאל ומיכאל, אלה שני מלאכים, אחד חסד, אחד דין, אחד גבורה. גבריאל, כן? גבורה. מיכאל, חסד. אז הוא אומר, ירושלים נבנית משני הכלים האלה. גם מחסד וגם מדין. איפה רואים את הדבר הזה? רואים את זה למשל בשם של ירושלים. הרי אמרנו שירושלים בתורה נקראת המקום אשר יבחר השם. אבל כן, היא מוזכרת מלכי צדק מלך שלם. אז יש בחינה לירושלים שהיא עושה שלמות, כן? זה בחינה אחת של ירושלים. ויש בחינה אחת שאברהם אבינו קורא למקום השם יראה, השם יראה. שזה המקום, אתה ידעתי כי יראה אלוקים אתה. זאת אומרת, יש שתי בחינות ירושלים. יש בחינה אחת שירושלים היא עיר שעושה שלום. אנחנו כולנו מכירים את הנבואה, ונהרו אליו כל הגויים. מה הוא, מה, ומה התורה, מה הם לומדים בירושלים? כן, וחיטטו חרבותם לעתים וחניתותיהם למזברות, לא יישא גוי אל גוי חרב ולא לימודות מלחמה. זה עיר שעושה שלום בעולם, בעולם כולו. יש בחינה אחת של ירושלים שלום, ויש בחינה שנייה בירושלים, שזה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. זה מקום שבו הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, אתה ידעתי כי יראה אלוהים אתה. זה המקום שבו אנחנו יודעים שזה שאו שערים ראשיכם וינשאו פתחי עולם. זה הפתח של העולם. זה המקום שבו יש קישור בין העולם הזה לעולם העליון. זה לכן הוא נקרא יראה, יראה. ולכן כתוב שכאשר אנחנו באים לבית המקדש לראות, הרי לא יראה אני האדם וחי, אבל הנוכחות של הקדוש ברוך הוא בירושלים, בבית המקדש, היא כל כך חזקה, שזה נקרא כאילו אתה רואה. כן? יש את הפירוש של הרמ"ק שאומר שכשבאים לירושלים, אנשים רואים ולא יודעים מה רואים. תשורי מראש המנה, על הפסוק הזה אומר הזוהר, מה זה תשורי מראש המנה? אתם רואים, אבל זה ראייה שהיא אמונה. זאת אומרת, רואים ולא יודעים מה רואים. רואים את השואת השכינה ולא יודעים מה רואים. הרב עליו השלום היה רגיל לומר, מי שבא לכותל ולא רואה שכינה, צריך רופא. איך אתה יכול? אז יש שתי הבחינות, כדין וכדין. יש שתי בחינות בירושלים, כמו מיכאל וכמו גבריאל. יש בחינה של שלום, ויש בחינה של יראה בירושלים, ואלה שתי הבחינות החשובות של ירושלים. זה גם מוזכר בכך שירושלים, יש מזמור, שיר המעלות, שמחתי באומרים לי בית השם נלך. אז כולם זוכרים את המזמור הזה בגלל ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו, שהזכרנו עכשיו, שבזכות החיבור
גם בימי דוד וגם בימינו זכינו להיכנס לירושלים. אגב, גם בבית שני זה ככה היה. בבית שני, כשעם ישראל זכה באמת להתחבר, הוא זכה להיכנס ולבנות את חומות ירושלים, כמו הסיפור המפורסם בזמן נחמיה, איך חציים חוזים במלאכה וחציים נלחמים, עומדים על הכלים. זאת אומרת, היכולת הזאת היא לפעול במשותף, היא זאת שבאמצעותם מצליחים בסוף לבנות את ירושלים ב-52 יום. אבל שימו לב למזמור, המזמור הזה מדבר גם על ירושלים כעיר שחוברה לה יחדיו, וגם כי שמה ישבו כיסאות למשפט, כיסאות לבית דוד. יש צד של השלום ויש צד של היראה. יש שתי הבחינות, יש בחינה אחת של עיר שמחברת, מחברת את כל תושבי ירושלים, מחברת את כל העולם כולו, הופכת אותו כיחידה אחת, לא יישא גואל גוי חרב, לא ילמדו עוד מלחמה, ומה שהפסוק אומר, לא עובדו שכם אחד. כמו שאנחנו אומרים בתפילה, ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם. זאת אומרת, לא די שכל העולם כולו יעבוד את השם ולא יעבוד את האלילים. זה חשוב מאוד וזה נפלא מאוד וזה יפה מאוד. אבל לא, לא רק, אלא כל העולם כולו יעשה אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם. וזה מגיע מאיפה? מירושלים. זה סיפור קטן. אני שמתי אליו לב תוך כדי שעבדנו על ספר הנבואה. הרבי מחב"ד עליו השלום תמיד היה מזכיר את ההסכם שנעשה בשנת תפשין נ"א, נ"ב, הסכם של פירוק הנשק הגרעיני, נקרא סטארט אחד, במסגרתו פורק 80% מהנשק הגרעיני, מהנשק הביולוגי והכימי בעולם, שזה משהו לא יאומן. זה בשיחה פרשת משפטים, הוא אמר באותה שנה, דעו לכם, כי מה שאתם רואים עכשיו, זה פעולה מרוחו של משיח. כך הוא אמר. אני זוכר את הלשון המבהילה הזאת. שמה תאמרו איפה המשיח? לא ראינו אותו עדיין. אז הוא אמר, יש שתי בחינות. זה לימוד עצום, עצום, עצום. זה המיל, אני מצטט לכם את המילים שלו. הוא אמר, יש מצב שבו משיח מתמנה. אבל אף אחד לא יודע. כמו שמשה רבנו עומד בסנה, והקדוש ברוך הוא אומר לו, פקוד פקדתי אתכם ותעשו לכם ארץ מצרים, לך תגאל את עם ישראל. מי יודע מזה? חוץ מהארון, אף אחד לא יודע. אבל באותה שעה שהקדוש ברוך הוא פוקד את עם ישראל, באותה שעה כבר הלב מרגיש, הנשמה מרגישה, אפילו פרעה מרגיש. כולם מרגישים. פרעה שמרגיש, אומר, תכבד העבודה. ישראל שמרגישים, רוצים ויאמן העם. הם עוד לא מרגישים, הם לא כל כך... זה עוד לא כל כך בוער בתוכם. כשמשה רבנו אומר להם בואו לפרעה, הם מהססים בדבר, לא כל כך פשוט להם, אבל זה מתחיל תהליך. אומר הרבי מחב"ד, יש מצב שהשם פקד, אבל אתם לא יודעים עדיין. וזה מחולל שינוי. במה מתחולל השינוי? בזה שעולם שלם, גלובוס שלם, מחליט. לא להשקיע יותר בנשק גרעיני, ולהשקיע בבתי חולים, להשקיע בחינוך, להשקיע בחקלאות, ממש, הוא אומר, זה ממש הנבואה של חיתתו חרבותם לעתים. אז זה היה בשנת תשנ"א. אבל מי שמסתכל, כל אחד יכול לראות את זה, ההסכם הזה הוא למעשה הסכם, נדמה לי, הרביעי במספר, שהראשון היה נקרא סלט אחד, אחר כך סלט שתיים, סלט שלוש, אחר כך ההסכם הזה ש... ההסכם מתי התחיל הראשון? בשנת תשכ"ז, שנת שחרור ירושלים. אז מתחילים האומות להתבשל בליבם ולהבין שזה לא הגיוני להשקיע את כל המשאבים והכלכלה איך להשמיד אחד את השני. וזה מתבשל ולוקח זמן,
תפשין נון א', זה קורה, זה פשוט פלא, פלא. פלא לראות את ההשפעה של ירושלים, וזה כשעוד אין בית מקדש. זה כשיהודים בקושי הגיעו לכותל. היום ברוך השם צפוף, השתבח שמו, יש ימים שאתה לא... המשטרה אומרת, אין לכם מקום, הם מצטערים, כבר הכותל צפוף בשביל להכיל את היהודים שרוצים קדושה. אבל אז, אני עוד זוכר, מניין אחד היה בכותל. אנשים לא מאמינים לי, אני יודע, לא צילמתי, חבל. טוב, שאנשים לא יאמינו יותר טוב. אבל ברוך השם, זה הכוח של ירושלים. גם יראה וגם שלם. כל אחד יודע שכל תנועת התשובה התחילה בשנה הזאת. עד אז, אמר לי הרב דרוקמן, אמר את זה ברשב"י, בל"ג בעומר, השנה הוא אמר. הוא אמר, אני עוד זוכר, הוא אומר, כשהיינו נערים, בעל תשובה, מי שמע דבר כזה? כיפה? מי יעז ללכת? אנשים היו הולכים רק עם קסקט, לא היו מזים ללכת עם כיפה. הוא אומר, וכל היום היינו שומעים, זה הוריד את הקסקט, זה הוריד את הקסקט, זה הוריד. כולם היו, זה היה מצב של דעיכה. כך היה. כך היה. לא היה. לא היה תשובה כמעט. אחד מעיר, שניים ממשפחה. פתאום. רק כבשנו את ירושלים. בתים, אבנים, נכון? אבנים! פתאום עם ישראל מתעורר בתשובה. איזה התלהבות. פתאום, מה קרה? זה בחינת היראה של ירושלים. יש בחינת השלם של ירושלים, יש בחינת היראה של ירושלים. העתקתי מאיזה מקום, דבר מאוד מעניין, על ההתעוררות הרוחנית של ירושלים, כמה אנשים עלו לירושלים אחרי ששת הימים. אז זה דבר מעניין. בשנת תשכ"ח, ובוא נאמר ככה, לפני ששת הימים, הייתה בדיחה אולי לא מכובדת, אבל הייתה בדיחה שאומרת, בוא נרד מהארץ, האחרון שירד, שלא ישכח לחבות את החשמל בלוד. זה הייתה סוג של בדיחה. אנשים, מיתון היה, בקיצור היה מצב לא נעים. שנה אחרי המלחמת ששת הימים, שנה אחרי ששוחררה ירושלים, עלו לארץ 30,000 יהודים, שנה אחרי זה 40,000, שנה אחרי זה עוד 40,000, רובם מארצות הברית וצפון אמריקה, דרום אמריקה. אבל הפלא הגדול היה רוסיה. רוסיה ממש משנת, מיד אחרי ששוחררה ירושלים, אותה יהדות שקראו לה יהדות הדממה, אני זוכר את הלשון הזאת, אחרי מסך הברזל, מתחילה להתעורר, ויהודים כותבים מכתבים, אנחנו רוצים לעלות לארץ ישראל. אני שמעתי משרנסקי, שסיפר בעצמו. הוא אומר, אני לא ידעתי כלום בחיים שלי, שום דבר, פשוט שום דבר. אפילו שמה ישראל לא ידעתי שיש פסוק כזה. אבל בששת הימים אני זוכר שהתלקחה אש בליבי, ויחד עם עוד כמה אנשים, הם התחילו לכתוב מכתבים, וכולם מיד אחרי שכתבו מכתבים, פותרו מהאוניברסיטה, פותרו ממקום העבודה, והמשיכו לכתוב מכתבים, והמשיכו לדרוש, ובאותה שנה, רוסיה היא מעצמת על. מי יכניע את הדוב הרוסי? כן? אבל יהודים הם נאבקו, נשלחו לסיביר חלקם, ובשנת תשל"ד נאשמו 11 יהודים שהם רוצים לחטוף מטוס ולעלות לארץ ישראל. לכאורה זה נכשל. הם לא הצליחו, תפסו אותם, הצלחו אותם לכלא, אבל בפועל הקליפה הרוסית נשברה. 100,000 יהודים עלו מרוסיה בין תשכ"ח לתשל"ג. 100,000 יהודים. מי האמין? מי האמין ששחרור ירושלים יפתח את הלבבות של אנשים שהיו הכי מנותקים מיהדות? לכאורה הם היו צריכים לשכוח מזה. כאילו, לא למדת תורה, לא למדת מצוות, אתה לא יודע מה זה, מה הקשור אותך לירושלים?
מה הקשור את שירן? מה הקשור את אדלשטיין? אני זוכר את אדלשטיין סיפר לי. היום הוא שר הבריאות. שהשם מצליח את דרכו. איך הוא התאר ליהדות, אמר לי, אתה לא מבין איך היינו מנותקים. כלום, לא ידענו, שום דבר. אבל אומר, ברגע שידענו, לא היה מעניין אותנו כלום. אומר, שהיה לי משפט, הוא סיפר. אומר, היה לי משפט, המשפט היה בחנוכה. והשופטים יושבים, והסנגור, והקטגור, וזה. ואותי רק מעסיק שאלה אחת. איזה יום היום בחנוכה? היום הראשון או היום השני? כמה נרות מדליקים היום? לא? אומר, אני כל המשפט יושב ואומר, אני מחכה לתפוס איזה קשר עין עם אשתי, לשאול אותה. אבל יושבים סביבי כמה גברתנים ולא נותנים לי שאני לא... ואז אומר, כשהסתיים המשפט, הם לרגע ככה הסיחו דעתם, ואני אומר לה, כמה? היא אומרת לי שתיים. ומיד קפצו עליי וסוד מדינה גיליתי. מה קרה? מה זה כמה? מה זה שתיים? ישבו בבית אחר כך צוות של כמה מומחים. מה זה? מה הוא שאל ומה היא ינתה ואיזה סוד מדינה גילו פה עכשיו? שתיים, שתי נרות היום. שמו אותי בכלא. תמורת פרוסת לחם קניתי שני גפרורים. הלכתי לחלון, תקעתי אותם בחלון, הדלקתי שם שני גפרורים. כולם אמרו לי, מה זה? הסברתי להם. הסברתי להם מה זה. אומר, הנרות האלה, שני הגפרורים, כן, שהדלקנו אז בחלון, הם עד היום מלווים אותי. לא רק אותי. אומר, הרבה אנשים שסיפרתי להם את הסיפור, מראה לי איזה עוזר, אמר לי, אני לא מאמין בכלום. ברוך השם, אני לא מאמין בכלום. אז סיפרת את הסיפור הזה, אמרתי, שמע, אני מצווה אחת שומר, רק את הנרות אני מדליק בחנוכה, חוץ מזה כלום. איך התעוררו? זה אורה של ירושלים, אורו של עולם. זה לא סיפור, זה סיפור אמיתי, זה לא... אני שמעתי את זה מהאנשים עצמם, לא כלי שני או כלי שלישי. היה לי איזה חבר, סבא קליינמן. הוא אומר, אני הייתי שחקן בייסבול בארצות הברית. לא מבין כלום, לא יודע כלום, הייתי באמצע איזה משחק בייסבול, הייתי שחקן, כאילו, הקפטן. אני בדרך רואה ככה, קולט בזווית העין, שוחרה ירושלים, אני אפילו לא יודע איפה זה ירושלים. לא יודע מה זה ירושלים, לא שמעתי את השם, כאילו, זה לא, בכלל לא היה בראש שלי. בייסבול, זה כן. הוא אומר, אני כל המשחק משחק, ואני חושב על ירושלים. מה לי ולראות? מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר שמבלבל את המוח כל כך? מה זה מעסיק אותי כל כך? הוא סיפר לי. הוא אומר לי, אתה לא מבין, זה לא עזב אותי. אני אומר לעצמי, מה יש פה? ולאט לאט הוא אומר, לקח לי כמה שנים, היום אני גר בעיר עתיקה בירושלים. אז זה ירושלים, יש בה שתי בחינות שנוגעות בלב הנשמה של האנושות. יראה, משהו רוחני, אמוני, דבקות ושלם. משהו שיוצר שלום, עושה שלום ממרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. וזה רמוז קצת בסיפור של שני המלאכים שהתווכחו, או שני המוראים, הבנים של רבי חייא. מה זה הקדקוד? האם זה שום? האם זה ישפה? אומר הקדוש ברוך הוא, שניהם. אז זה אותה בחינה כל כך מיוחדת. אז כמו שאמרנו, זה רמוז במזמור של... שיר המעלות, שמחתי באמוני בית השם נלך, עומדות היו רגלנו בשערייך ירושלים, ששם מוזכר גם חוברה ליחדיו, וגם כי שם ישבו כסאות למשפט, וגם זה מוזכר על דוד, הגמרא אומרת, והיא דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו, אומרת הגמרא, תחילת מסכת סנהדרין, כולם מכירים, או משפט, או צדקה, כל מקום שיש משפט, אין צדקה, יש צדקה, אין משפט, איך דוד היה עושה משפט וצדקה, והגמרא מביאה שפע של תירוצים להסביר את העניין הזה. בהתחלה משפט, אחר כך צדקה, לפעמים עושה פשרה, אחר כך... לא, הרעיון הוא שזה ירושלים, משפט וצדקה, יראה ושלמות, כדין וכדין. ושמתי קדקוד שמשותייך. יש דבר מעניין,
כותב אותו החזקוני לגבי השלבים שאנחנו כובשים בהם את ירושלים. כמו שאנחנו יודעים, זה שלב אחרי שלב, זה לא בא בבת אחת. אז אומר החזקוני על הפסוק, הארץ אשר אתה שוכב עליה לך, תנו לו לזרעך. אז כולם מקשיב, על כמה אברהם שוכב, כמה יעקב שוכב? על 400. אז זה מה שהוא מבטיח לו. אלא רש"י אומר, קיפל כל ארץ ישראל תחתיו, ואמר לו, כמו שקל לכבוש 400, ככה תהיה, כולן נוכל להיכבש לבניך. אבל החזקני אומר, מהי רבותה? אלא על ידי שאתן לך מעט קרקע, משם תפרוץ בכל הרוחות, ותכבוש כל סביבותיך. משל, כמו שהיו עושים מלאכים לפרשים חשובים, שנותנים להם מעט קרקע, והם הולכים וכובשים בגבורתם כל סביבתם. אומר החזקוני, זה מה שנאמר ליעקב. הוא פרסתה, ימה וקדמה וצפונה ונגבה. תתחיל מעט, תקבל בהתחלת גבולות החלוקה, אחר כך גבולות 48, אחר כך גבולות 67, לאט לאט עוד יישוב, עוד בית, עוד דונם, עוד עז, והחי ורעי לא נעים לומר כל כך, אבל כן, גם, זה לא נעים, נעים ונעים, כמו שהבטיח השם לאברהם אבינו, מנהר מצרים עד נהר פרת. והקדוש ברוך הוא עכשיו עושה קצת לנו את העבודה, מחליש את כל המדינות האלה. איראן מתרסקת, עיראק, מישהו זוכר מה קורה שם בדיוק, מתי הפיצוץ האחרון? מרוסקת, סוריה, איפה היא? לבנון, רק עכשיו פשטה רגל. ירדן, אין להם מים. כל המדינות האלה, ממש מתקיים בהם ושממו עליה אויביכם היושבים בה. כן, גם שם נאמר ושממו, לא רק ביהודה ושומרון ובעזה שהם שוממים, שהם נכשלים וכל מה שהם עושים, כל מה שהם עושים למצליח בידם. מי שיש לו ספק, יראה את העיר רוואבי. עיר ענקית, 6,000 דירות, רישיונות ל-22,000 דירות, מכרו שם 300 דירות. כל העיר שממה. כל העיר ושממו עליה אויביכם ויושבים בה. הגמרא אומרת, מי שרואה את השממה של בבל, צריך לברך. ברוך אומר ועושה, ברוך גוזר ומקיים. אומר המשנה ברורה, צריך לברך בשם המלכות. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, אומר ועושה, גוזר ומקיים. אני לא ראיתי כתוב בשום מקום, אבל אם היה פה, אם הייתי אומר, אתה רואה את רוואבי? צריך לעמוד, תול ידיים, להגיד, ברוך אתה, אומר ועושה, גוזר ומקיים. לא למעשה, כי הפוסקים אומרים את זה רק על בבל, אבל מה ישנה? כל פעם שאתה רואה נבואה שמתגשמת, אתה צריך לומר את הברכה הזאת בשם המלכות. לא לפסק הלכה, אני צריכים עוד רבנים אחרים שידונו בנושא ויסכימו, אבל ודאי שאדם צריך לומר את זה, זה כפשוטו. אתה רואה את זה בעיניים, איך שממו עלי הריבכם ויושבים בה. אז לא רק שם, לא רק ביהודה ושומרון, בכל האזור מנהר מצרים עד הנהר הגדול נהר הפרת. יהי רצון שנזכה שיראו עינינו וישמח ליבנו ותגל נפשנו במהרה בימינו אמן. יש בעניין של ירושלים עוד דבר מאוד חשוב. אני שנה שעברה הזכרתי אותו, אני רוצה להזכיר אותו כיוון שבעיניי הוא פשוט מופלא. זה העניין של התאריך שבו נכבשה ירושלים. אני אומר לכם, אני ישבתי על הנושא הזה הרבה, כל פעם שאני יושב עליו ולומד אותו, אני פשוט נדהם מחדש, פשוט נדהם מחדש.
מה התאריך שבה שחרורי ירושלים? כולנו יודעים. התחיל הקרבות בכף זין, אייר, וכף חטא אייר שחרורי ירושלים. אז שמעתי מהרב נבנצל, ואחר כך ראיתי שזה ממש פשט הפסוקים. שיום מלחמת עמלק, בזמן יציאת מצרים, היה בכף חטא אייר, וזה פשט. ממש פשט הפסוקים. איך פשט הפסוקים? אז התורה אומרת בפרשת בשלח, ויבוא כל עדת בני ישראל אל מדבר סין, אשר בין אליו ובין סיני, ב-15 יום לחודש השני, בצאתם מארץ מצרים. זאת אומרת, בתתוו אייר הם מגיעים למדבר סין, שם הם אומרים, ריבונו של הקדוש ברוך הוא, אומרים לקדוש ברוך הוא, אין לנו מה לאכול, למה הוצאתם אותנו ממצרים, שיתנו על סיר הבשר, בוחנו לחם לסובה, למה הוצאתם אותנו? ואז הקדוש ברוך הוא מוריד להם מן. המן יורד למחורת, זה בתצזיין אייר, שזה יום, רשי אומר, זה יום ראשון. לפי החשבון בגמרא, אומר רשי, זה יוצא ביום ראשון. יום ראשון, יורד מן. יורד מן שבוע. בשבת כתוב שהם יוצאים ללקוט, ואומר להם משה, עד מתי מענתם לשמור מצוותיי, חוקותיי ותורותיי ותורותיי? אז אם בתצזיין באייר, יום ראשון התחיל לרדת מן, יש לנו תצזיין, יוצזיין, יוצחת, יוטט, כף, כף א', שבת יוצא בכף א' אייר, כן? כף א' אייר, יוצאים מן העם ללקוט ולא מצאו. יום ראשון, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, שים צנצנת מן, כן? ואז הם יוצאים ממדבר סין, בפרשת מעשה כתוב שהם יוצאים לדופקה, מדופקה לאלוש, מאלוש לרפידים. אז אם ביום ראשון הקדוש ברוך הוא אומר למשה שיקח צנצנת מן, יום שני הם יוצאים לדופקה, כל מסע שכתוב בפרשת בעלותך, זה לפחות לילה אחד. אז יום שני יוצאים לדופקה, ישנים בין שני לשלישי. בין שלישי לרביעי, באלוש. בין רביעי לחמישי, ברפידים. ברפידים אומרים, באים למשה רבנו ואומרים, יש השם בקרבנו עם עין. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברון. ואז ויבוא עמלק, עמלק יום שישי. אז אם אנחנו בכף א' בשבת, כף ב' ראשון, כף ג' שני, כף ד' שלישי, כף א' רביעי, לא עוד פעם, כף א' שבת, אז כף ב' ראשון, עוד פעם, תת זין יוצא ראשון. עוד פעם, תת זין ראשון. תת זין, יוד זין, יוד חט, יוד תת, כף, כף א', שישי, כף ב' שבת. כף ג' ראשון. כף ד' שני. כף א', כף ו', כף ז', כף ח' שישי. כף ח' שישי, זה יום מלחמת עמלק. לכן כתוב שמשה רבנו, כתוב שהוא ויהי ידיו אמונה עד בוא השמש, אומר רשי, למה עד בוא השמש? עוצר משה את השמש כדי שבני ישראל יספיקו את המלחמה בעמלק באותו יום שלא ידחה למחר. זאת אומרת, הוא מתאמץ, הוא מתאמץ שהמלחמה תיגמר בכף חטא אייר, ולא תימשך. זה מה שכתוב, רשי, תסתכלו רשי במקום. כן? זאת אומרת, באותו יום המלחמה, וזה דבר מאוד מופלא. למה זה מאוד מופלא? מכיוון שמה המלחמה של עמלק?
המלחמה של עמלק היא בשני הדברים. כתוב, המלחמה שלו בשם השם, כי יד על כס יהיה מלחמה להשם בעמלק מדור דור. החבלנו אמרו, כתוב כס ולא כיסא. כן? וכתוב יוד כה ולא יוד כה וו כה. אין השם שלם ואין הכיסא שלהם, עד שיהיה בכלל שמו של עמלק. זה כולנו מכירים את הרש"י המפורסם, החז"ל המפורסם, שאומרים את הדברים האלה, נכון? הדבר המופלא, שיש פסוק אומר על ירושלים שנקראת כיסא השם. כך אומר יחזקאל, בעת ההיא, יקראו לירמיהו פרק ג', יקראו לירושלים כיסא השם, ונקבו אליה כל הגויים, לשם השם לירושלים, ולא ילכו עוד אחרי שרירות ליבם הרע. אומר הנביא ירמיהו, ירושלים תיקרא כיסא השם. אז אם היא תיקרא כיסא השם, אז הנה התיקון של ירושלים, זה שהיא נקראת כיסא השם, שזה המקום שבו השם הולך, כן? זה, ימלוך השם לעולם אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. ויחזקאל אומר, ושם העיר מיום, השם שמה. השם של ירושלים הוא שם השם. אז ירושלים זה עיר שנקרא עליה השם השם, כי שמך נקרא על עיריך ועל עמך. וירושלים נקראת כיסא השם. המלחמה של עמלק היא בירושלים. הוא נלחם בשם השם, הוא נלחם בכיסא השם. זה המלחמה של עמלק. מנצחים אותו בכפחי תיאר, וזה בדיוק ירושלים, גם שם השם, גם כיסא השם. יחזקאל אומר, שם השם, שמע, ירמיה אומר, כיסא השם, שמע. שתי הבחינות האלה קיימות בירושלים, שתי הבחינות האלה תוקנו בכפחי תיאר. אנחנו רק רוצים להבין, שכשזכינו בשחרור ירושלים בכפחי תיאר, שנת תפיין כבזיין, כל כך הרבה מעלות רוחניות זכינו באותה שעה, ומצד שני, כל כך הרבה קליפות נשתברו באותה שעה. גם קליפות נשתברו באותה שעה, וגם מעלות רוחניות זכינו באותה שעה. איפה זה רמוז? זה רמוז בתפילה שאנחנו אומרים אותה כל יום. כל יום, פסוקת הזמרה, באמת זה זמן לשיעור ארוך, לא לרגע אחד, אבל כל פסוקת הזמרה למעשה הולכים על המסלול הזה. אנחנו מזכירים בפסוקת הזמרה גם את המזמור של בונה ירושלים השם ידחי ישראל יכנס, וגם את המזמור של אחריו שאומר רוממות אל בגרונם וחרב פיפיות בידם, לעשות נקמה בגויים, תוכחות בלאומים, לאסור מלכיהם בזיקים ונכבדיהם בחבלי ברזל, לעשות בהם משפט כתוב, ודר הלכו חסידיו הללויה. למה זה? לא נעים לקרוא את זה. תגיד, הגעת כבר לבוני ירושלים השם, נדחי ישראל יכנס, הרופא לשבור הלב, שבחי ירושלים את השם, עלי לוח ציון, נבנית ירושלים. העולם מתמלא שמחה, רופא לשבור הלב. העולם מתמלא חיוך, מסוס כל הארץ. אז למה לעשות נקמה בגויים תוכחות בלאומים? התשובה היא, כי אין גאולה שלמה אם אתה לא מטביע את המצרים בים. יציאת מצרים לא שלמה אם המצרים לא יקבלו אותם שם על מה שהם עשו. הם יטבעו את ילדי ישראל ביאור, מידה כנגד מידה. כי בדבר אשר זדו עליהם. זה הסדר. אם תשאיר את פרעו בעולם, התיקון שעם ישראל צריך לעשות לא יעשה. אי אפשר. לא שייך. אתה תפיץ אור, הוא יפיץ חושך. והרי התפקיד של עם ישראל זה להביא אור לכל העולם. ירושלים, אורו של עולם.
אם זה התפקיד של ירושלים להביא אור לכל העולם, איך אתה יכול את התפקיד הזה למלא? כשעומד לך פרעה וצועק מי השם, מי השם, מי השם, וכותב מאמרים ומממן אוניברסיטאות ופרופסורים וכל מיני מחקרים, אין השם, זה התפקיד שלו בעולם. מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר, לא, לא, אתם יוצאים ממצרים, אני מטביע את פרעה וכלו בים. כך היה בקום המדינה. זה לא רק שהעם ישראל זכה למדינה ב-1948 בתשח, אלא בד בבד נכחדה החיה הנאצית. זה בא ביחד. אין יציאת מצרים בלי הטבעת פרעה וכלו בים סוף. זה בא ביחד. אין בניין ירושלים בבית שני בלי שהכרתי לבבל שם ושאר ונין ונכד. כך קורה. הגמרא אומרת ושתי, זה הצאצא של נבוכדנצר. גמרו אותו, אפשר לבנות את ירושלים. גם ההלכה אומרת, כן, שבונים בית המקדש, אז ממליכים מלך, מחריטים זרעו של המלך, ובונים בית מקדש. זה המסלול. אז גם פה אותו דבר. אחרי שאנחנו מדברים על בונה ירושלים השם, נדחי ישראל לכנס, הרופא לשמור הלב ומחבש לעצבותם, כי ברך בנייך בקרבך, עשם גבולך שלום, חליב חיתים לסביאך, ברכת הארץ, ברכת התורה, מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל, כל מה שאנחנו רואים בעינינו, שהכל הוא תוצאה של בניין ירושלים. גם מונה מספר לכוכבים, לכולם שמו תקרא, שעם ישראל נמשל לכוכבים, זכינו לכבוד מיד אחרי ששת הימים. סוף סוף, כן? רק להזכיר שעד אז לא הסכימו למכור לנו נשק. אלה קצרי ימים. פתאום רואים את עם ישראל צומח. פתאום מתחשבים, פתאום קונים איתנו נשק. פתאום אנחנו חשובים. פתאום אנחנו מעצמה. כוכבים, כן? כל זה כתוב בברך של בני ירושלים השם. אבל בפרקים שאחריו, יש גם את להחריט זרעו של עמלק. יש פסוק ביחזקאל אומר, כי שמוח כל הארץ שממה אעשה לך. אי אפשר לבנות את העולם כשהיטלר בתוכו. אי אפשר לבנות את העולם כשעמלק בתוכו, כשהמן בתוכו, כשוושתי בתוכו. כשפרעו בתוכו. לכן הפסוקים האלה באים ביחד, והם מאוד חשובים, כי בזכותם אנחנו זוכים להגיע למדרגה הזאת של של בניין ירושלים, שזה התפקידו של ירושלים. לכן אני זוכר שהרב עליו השלום תמיד היה אומר, מה זה מוריה? אני זוכר שהוא שאל אותי, אמרת לו, מוריה? מה זאת אומרת מוריה? מוריה זה כמו השיר המפורסם, על שם המור הטוב, הקטורת, הבסמים, הריח הטוב, שמתפשט בכל ישראל, כמו מעמד הר סיני, התמלא כל העולם כולו בסמים, זה ירושלים, כמו הר סיני, ואני נכון, אבל יש עוד פירוש, ואני מה עוד פירוש? אומר הפירוש, הגמרא אומרת, מוריה, למה נקרא שמה מוריה? על שם המורה, המורה שירושלים מטילה על אומות, על אומות העולם. שכשרואים את ירושלים נבנית מתפחדים. אנחנו, קצת קשה לנו להבין, מה זאת אומרת מתפחדים? אני זוכר שהרב היה, הראה לי את זה ברשי שם. כנראה שהרב נהנה לראות את הרשי הזה. למה הם מתפחדים? אז בואו ניכנס רגע לראש של ה-BDS למיניהם, כל שונאי השם. כשהם רואים את ישראל מצליחה, הם מתפחדים. עכשיו, בקורונה האחרונה, עכשיו, כשהם רואים את ישראל יוצאת מהקורונה הזאת ביד רמה, ביד רמה, כשבכל העולם עשרות אלפים, מאות אלפים, משלמים בחייהם, כאן בארץ, 260. כל אחד כמובן
זה כאב גדול ונפש חיה, אבל אי אפשר בכלל להשוות. אתה אומר, האחריות, וכמובן, הרבה עשייתא דשמיא. הרבה עשייתא דשמיא, הרבה עצות טובות, המנהיגים מקבלים החלטות טובות. הקדוש ברוך הוא מכוון אותם, הרבה ביקורת יש עליהם, אבל תנפו רגע את הביקורת, תראו את התוצאות. תראו את התוצאות, איזה סייעתא דשמיא, איזה עזרה, ממש. חונה מלאך השם סביב ליראה והחלצם. הקדוש ברוך הוא מחלץ אותנו, מוציא אותנו. אתה משווה למדינות אחרות, איטליה, ספרד, אנגליה, צרפת, ארצות הברית, רוסיה, ברזיל, לא יודעים איך להתמודד עם זה. אנחנו כבר ברוך השם, ומסירים את המסכות, מסתובבים, השבוע יפתחו בתי כנסת, הם עוד באמצע. אז קודם כל אנחנו רוצים לומר מפה, ואנחנו מתפללים פה, על כל אחינו, על כל אחינו היהודים, בכל מקום שהם, איפה שהם, בארץ ודאי, בכל מקום שהם, בצרפת, באנגליה, בארצות הברית, בדרום אמריקה, צפון אמריקה, איפה שהם, שהקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה. וגם כל רופא כל בשר, שהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל החולים בעולם, שבאמת נזכה שהקדוש ברוך הוא יביא ברכה לכולם. מה שדיברנו היום, דיברנו על מעלותיה של ירושלים. האמת היא שיש 70 שמות לירושלים. רוצה לומר שכל מה שאמרתי לכם עכשיו, זה עדיין רק קצת, כן? למה אני אומר את זה? שלא יבוא מישהו יגיד אחרי השיעור הזה, אוקיי, הבנתי מה המעלותיה של ירושלים, תודה רבה, יישר כוח. זה לא נכון. הטוב של ארץ ישראל הוא טוב צפון. מה רב טובך אשר צפנת ליראיך, פעלת לחוסים בך. זה טוב צפון. הקדוש ברוך הוא מגלה לו אותו לאט לאט. במדרש כתוב, כולנו מכירים, שני התנאים שהולכים בבקעת ארבל ורואים את השמש זורחת, ככל שעולה כך עולה מתחזק, אורה מתחזק והולך, כך הגאולתם של ישראל, ככל שהיא מתקדמת, היא מוסיפה והולכת, ואנחנו גם רואים את זה בחוש. אז גם הסוד של ירושלים, אנחנו בכלל לא משערים אותו. אנחנו לא יכולים בכלל לשער. מה שאנחנו יודעים לשער, אנחנו רואים קצת. וברוך השם, זה שאנחנו מראה לנו. אבל באמת, אורה של ירושלים הוא הרבה הרבה יותר גדול. ויש מדרש, אומר כך, על הפסוק, נכון יהיה הר בית השם בראש שערים, ונישא מגבעות. מה זה הפסוק הזה? אמר רבי פנחס בשם רבי ראובן, העתיד הקדוש ברוך הוא להביא לסיני ולתבור ולכרמל וליתן ירושלים בראשם. שנאמר, נכון יהיה הר בית השם בראש ההרים. אז שמעתי מהרב רבינוביץ, עליו השלום, אנחנו עדיין בתוך החודש לפטירתו. שמעתי ממנו פירוש יפה, אומר מה הכוונה? אז אומר כך, כל אחד מההרים האלה יש לו מעלה רוחנית. הר סיני, מתן תורה, נכון? אז אומר דע לך, המעלה של התורה של ירושלים יותר מהר סיני. כן? שבהר סיני היו צריכים לכפות את עם ישראל, כן? ובהר המוריה אין צורך לכפות את עם ישראל. אז זה מעלה אחת, כן? הוא יריך, אני אומר את זה ממש בקיצור, את המדרגה הזאת. יש את המדרגה של הר תבור. מה זה המדרגה של הר תבור? והר תבור, כולנו זוכרים, את דבורה וברק נלחמים בסיסרה, וכל שירה דבורה עוסקת בכך שיש שבטים שלא הצטרפו. הם לא מצליחים להתאחד, לא מצליחים לאחד את כל העם. אז יש שבטים שבאים, יש שבטים הולכים לשמוע שריקות הדרים, הולכים זבולון לחוף אוניות ישכון, ראובן לפלוגות גדולים חקרי לב, אור ומרוז אמר בנך השם.
לא היה שם האחדות של כל עם ישראל. ירושלים היא יותר מהר תבור, שמצליחים לנצח בכוח של אחדות עם כל ישראל. וגם יותר מהר הכרמל. כן? למה יותר מהר הכרמל? מה זה הר הכרמל? הר הכרמל זה קידוש השם גדול. באים כל ישראל וצועקים, השם הוא האלוקים. השם הוא האלוקים, נכון? זה היה הסיפור של אליהו בהר הכרמל. למה ירושלים יותר מהר הכרמל? כי בירושלים הקידוש השם הוא קידוש השם קבוע. שם זה היה רגע אחד. עם ישראל פוסח על שתי הסעיפים, באים להר הכרמל, אש יורדת מן השמיים, יורד גשם, כולם צועקים, השם הוא אלוקים, השם הוא אלוקים, שוחטים את הנביאה הבעל ונביאה האשרה לקישון, ונגמר הסיפור. אבל באמת לא נגמר הסיפור. איזבל למחרת אומרת לאליהו הנביא, אני אשים את נפשך כאחד מהם. איפה אחאב? תוריד לה את הראש? לא. אחר כך הכל חוזר לצערנו לסורו. זאת אומרת, זה לא מחזיק מעמד. אבל ירושלים זה לא כך. ירושלים זה השראת שכינה קבועה בירושלים. יש כל הזמן השראת שכינה. לכן, אומר המדרש, ירושלים היא יותר מהר הכרמל, יותר מהר סיני, יותר מהר תבור. עתיד הקדוש ברוך הוא להביא לסיני ולתבור ולכרמל, וליתן ירושלים בראשן. זה היה הפירוש, אני אומר אותו ממש בתמצית, שאמר הרב רבינוביץ' עליו השלום, יהיה רצון שזכות התורה שאנחנו אומרים בשמו, תהיינה שפתותיו דורבות בקבר. אני זוכר איזה כבוד לרב אבא עליו השלום היה לרב רבינוביץ', כמה הוא כיבד אותו, כמה העריך את תורתו, תהיה נשמתו צורה בצרור החיים. יהיה רצון שנזכה כולנו לראות את המעלות הגדולות הרוחניות של ירושלים עיר הקודש, אלה שהזכרנו ואלה שעדיין לא למדנו, עוד לא ראינו, יהי רצון שיראו עינינו וישמח ליבנו ותגל נפשנו, אמן ואמן. יש מניין. רבי חניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. יתגדל ויתקדש שמי רבה. בעלמה דבירה חירותיה וימליך מלכותיה ויצמח פורקנה ויקרב ושיחר. לך יחום וביום יחום ולחיה לכל בית ישראל. בא עגלה בזמן קריב ואומרו אמן. יש מרבן ברך על המאמה המאה, התברך והשתבח והתפאר והתרומה והתנסר. והתאדר והתעלה והתעלה על שמי לקודשה בריחו. אלא מכל ברכתה אשר אתה בברכתה ונחמתה עד המאמה והמאמה ואומרו אמן. על ישראל והרבנה ותמידו על הכל תמידי תמידי עוד יסכים וראית הקדיש תרם ודיב בהתראה ומידי כל אתר ואתר יהיה לנו לכל נכנע ותסדר ורחמים מקדם הרי שמיה והרעה ואומרו אמן. יש למה רבה נשמע חיים וסבר וישמע ונחמה שזבה ופועה גולה וסליחה וחפרה ורח והצלה לנו לכל עמו ישראל ואומרו אמן. עושה שלום עם רמה וברחמה ונשלום עלינו ובאת עמו ישראל ואומרו אמן. השם ישמור אותך.